שלום לכולם, שמי קרם אביטל, דיאטה קלינית, גם טבעונית 13 שנה. עברתי לטבעונות ממני מוסריים, אבל עם הזמן הבנתי שהנושא הזה של הבריאות הוא נושא שמעניין אותי לא פחות, ורציתי לבדוק את העניין הזה, ובעצם ההרצאה הזאת היא אולי תולדה של המסע שאני עברתי. נדבר... קצת נתעלה באילנות גבוהים, נדבר על גורמים שממליצים גם, על תזונה מהצומח ברמה כזו או אחרת. נדבר הרבה על כל מיני מיתוסים שקשורים בתזונה טבעונית ואיך אפשר לנטרל אותם. ונדבר על עוד משהו בסוף. טוב, נתחיל באילנות גבוהים. האילן הכי גבוה שאפשר להתעלות בו זה אולי ארגון הבריאות העולמי, שהוציא באוקטובר 2015. המלצה לגבי בשר מעובד, ודיבר על זה שבשר מעובד הוא מסרטן ודאי, בדומה לסיגריות או אסבסט. מה שכדאי לדעת לגבי ההמלצה הזאת, שההמלצה הזאת היא בעצם מתקשרת הרבה בעצם לגורמים, גורמי השימור של בשר מעובד, שזה בעצם המלאכה, עישון וכל מיני ניטריטים, ניטרטים, כל מיני חומרים שהם עצמם מסרטנים ודאיים, במיוחד כשהם באים ביחד עם בשר. והחומרים האלה הם לא רק קשורים לבשר אדום נניח, אלא גם לסוגי בשר שכולנו צורכים, שזה פסטרמה, נקניקיות וסוגי בשר באמת שהם גם קשורים לאופל, ולאו דווקא לבקר. מפה אני רוצה לדבר על פלנט-באסד דיאט. פלנט-באסד דיאט זה מונח די אמורפי, תמונה מבוססת צומח. זה נע מטבעונות ועד צריכת בשר פעם פעמיים בשבוע. או אפילו יותר. ויש הרבה מאוד גופים שבעצם מדגישים תזונה מהצומח ברמה כזו או אחרת, כולל גופים מאוד מיינסטרימים. בשנתיים האחרונות יצאו כמה המלצות של גופים ממשלתיים שממליצים על הפרטת צריכת בשר, מסין שהמליצו להפריט את צריכת הבשר שלהם בחצי, דרך בריטניה שלראשונה הכלילו את הקטניות בתור המקור הראשון לחלבון, עוד לפני עוף ובשר. הולנד, שהמליצו על הפחתה בצריכת בשר גם עם מינים אקולוגיים. ואפילו ה-USDA, שזה בעצם ה משרד הבריאות ה... אמריקאי, משרד הבריאות ומשרד החקלאות אמריקאי, שהוציאו בניהל עמדה שלהם. אם קוראים את האותיות הקטנות, מבינים שבעצם גם הם ממליצים על, לאמריקאים להפחיד את צריכת הבשר שלהם באופן דרמטי. זה לא אומר שהם יעשו את זה, אבל זאת ההמלצה. גופים גדולים נוספים שמדברים על תזונה מהצומח בתור תזונה שיכולה לסייע במניעת מחלות. זה ארגון אה, הסרטן האמריקאי, ארגון הלב האמריקאי וארגון אה, אה, הסוכרת האמריקאי, אה, שמדברים על זה שתאונה מהצומח יכולה לסייע במניעת המחלות האלו. אה, בית הספר לבריאות הציבור של הרווארד, אה, אה, ארגון האקדמיה אה, לתאונה לדיאטה, וקייזר פרמננטה, שזה בעצם ה, אה, קופת החולים האמריקאית, אחת הגדולות ביותר שיש, שבאו אה, בהמלצה אה, חדה ל, אה, לרופאים בקופה שלהם אה, בעצם לעבור לצונה מבוססת, להמליץ למטופלים שלהם לעבור לצונה מבוססת צומח. אה, עוד אה, מונח שכדאי להכיר זה צונה ים תיכונית, שזה גם מונח מאוד אמורפי. אה, צונה ים תיכונית אה, אה, נמצאה במאות מחקרים אה, כיכולה כי לסייע במניעה של... אה, סוגי סרטן מסוימים, מחלות לב, סוכרת, אלצהיימר. וזו תזונה שכיום יותר ויותר גופים ממליצים עליה, כולל משרד הבריאות הישראלי, שאפילו הוציא במהלך 2016 ממש חוברת מתכונים כזאתי לקידום תזונה בריאה שמדגישה דגנים וקטניות. ובאופן כללי, אני חושבת שתאונה ים תיכולית זה מונח שכדאי לנו להשתמש בו, כי יש בו איזה לוקל פטריוטיות כזאת, שאני חושבת שאנשים יכולים להתחבר אליה. זו לא תאונה שהיא טבעונית לחלוטין, זו בהחלט תאונה שכוללת כן מוצרים מהחי, אבל היא בהחלט היא יכולה להיות גם טבעונית לחלוטין ועדיין לעמוד בהמלצות האלה. אז למה הארגונים האלה ממליצים על, או מדגישים, מזון מהצומח? כי בעצם מצד אחד אנחנו מוציאים בשר ומזון מהחי שמכיל שומן רבוי, קולסטרול, ברזל מסוג שהוא בעייתי, אנחנו ניגע בזה יותר, יותר מאוחר, הורמונים ורעלנים שונים, ומצד שני אנחנו מוסיפים מזון מהצומח. מזון מהצומח מכיל סיבים צוללתיים, נוגדי חימצון, פיתוכימיקלים, וגם ברזל סידן חלבון באיכות טובה ומספקת לגוף, ולכן יש משהו מאוד אינטואיטיבי בלהעיף... מזון שהוא בעייתי ולהחליף אותו במזון שהוא מוצלח. יאללה, בואו נדבר על מיתוסים. מיתוס ראשון, טבעונות זה לא בריא. אז בהקשר הזה, אני חושבת שהדבר הכי פשוט שאפשר לעשות בתור אנשים שמתמודדים עם אנשים בשטח, זה להזכיר את ארגון האקדמיה לתמונה ודיאטה אמריקאי, שהוציאו בדצמבר האחרון נייר עמדה לגבי צמחונות וטבעונות. ואני פשוט ממליצה בתכלס לשנן את הפסקת מפתח שלהם. עמדה של האקדמיה לתזונה ודיאטה היא שתזונה צמחונית כולל טבעונית שמתוכננת כראוי, היא בריאה, מספקת מבחינה תזונתית ועשויה לספק יתרונות בריאותיים במניעה ובטיפול מחלות מסוימות. סוגי תזונה אלה מתאימים לכל שלבי החיים כולל הריון, הנקה, ינקות, ילדות, גיל ההתבגרות, זקנה וגם לספורטאים. לא חייבים לזכור איזה מילה במילה. אבל לזכור את המשפטי, המפת... את העיקרון הכללי, ולזכור שזה גם באמת נייר שהוא פורסם בכל העיתונים, זאת אומרת בישראל הוא פורסם בשורה ארוכה של עיתונים, תקשורת, אנשים, אנשים זוכרים, את, זוכרים את הנייר הזה. אז בסופו של דבר אם נסכם, תמיד המיתוס זה, מה שאפשר להגיד לאנשים, טבעונות בריאה בכל השלבי החיים, ויכולה לסייע בהגנה מפני מחלות. וזה לא אני אמרתי, זה ארגון אה, אה, שהוא נחשב ומוכר, אמר. אה, לטבעונים יש חוסרים תזונתיים, המיתוס השני. אה, אז אולי אה, זה נוגע באמת אה, דבר הבסיסי להאם, יש... מאיפה יש לכם חלבון, שהתשובה שאפשר להגיד על זה, מאיפה יש לכם סיבים תזונתיים. Uh, ואני לא סתם אמרת את זה, בישראל uh, צריכת הסיבים uh, היא נמוכה ביותר, בדומה לכל מדינות המערב. Uh, אנחנו מדברים על זה שרק uh, 16% מהגברים ו-30% מהנשים מגיעים למינימום הצריכה המומלצת, שזה מינימום מאוד מינימלי. Uh, זאת בהשוואה לצריכת חלבון, שהיא uh, 95% מהאוכלוסייה מגיעים לצריכה המומלצת. כך שזה לא שזה איזשהו, באמת יש איזושהי בעיה כזאת. Uh, וסיבים צולתיים זה לא סתם משהו שהוא טוב רק לעיכול או משהו כזה, זה גם משהו שיכול לסייע לנו במניעה של uh, uh, מחלות uh, רבות, ממחלות לב, סוכרת, סרטן, uh, ובאופן כללי גם uh, ירידה בסיכון לתמותה. Uh, באמת האנליזה, uh, שזה בעצם לקחת הרבה מחקרים ביחד ולשקלל את התוצאות מהם, uh, אז באמת האנליזה נמצא שעשרה גרם סיבים, uh, uh, שזה בערך שווה ערך ל... להחליף את ההמבורגר עם הבשר בהמבורגר עדשים, בתוך לחמנייה וירקות, זה בערך עשרה גרם סיבים, מוריד את הסיכון שלנו בעשרה אחוז תמותה. וחוץ מזה, לגבי חוסרים תזונתיים, תזונה צונת טבעונית מאוזנת זה הרבה יותר קל ממה שאנשים חושבים. בסך הכל מדובר בשילוב של קטניות, ירקות, פירות, דגנים, אגוזים וזרעים, פלוס ויטמין B12. זהו, הגענו לתזונה ה... מאוזנת הזאתי הנדרשת, וזה הרבה יותר פשוט ממה שאנשים חושבים ברגע שהם טיפה פותחים את הראש. אז אם נסכם, האם לטבעונים יש חוסרים תזונתיים? אז העובדה היא שלאוכלי קול יש חוסר תזונתיים וסיבים תזונתיים וחומרים נוספים שהמקור הבלעדי או העיקרי שלהם הוא מהצומח. מיתוס שלוש, לטבעונים חסר חלבון. אז נשאלת השאלה כמה חלבון אדם צריך. מאולץ ילדים לצרוך בין 19 ל-34 גרם חלבון לי ליום, לבני נוער ומבוגרים 50 עד 70 גרם חלבון ליום. הכמות הזאת היא כמות קטנה למדי, וקל מאוד להגיע לבתזונה טבעונית. רוב האנשים, האוכלוסייה המערבית צורכת בערך כפול מהכמות הזאת, אם לא יותר. בכוס אחת של קטניות מבושלות יש לנו בין 10 ל-15 גרם חלבון, שזה שווה בערך לשתי ביצים. בכוס אחת של ירקות, שזה ממש לא משהו שנתפס בתור איזה מקור לחלבון, אז יש בין 1 ל-4 גרם חלבון. גם בפירות יש 1 עד 2 גרם חלבון. כוס של חלב סויה, 6 גרם חלבון. כוס של פסטה או מטריות מבושלות, 8 גרם חלבון. אגוזים וזרעים, חצי כוס, 8 גרם חלבון. שתי כפות של תקנינה גולמית, 9 גרם חלבון. מאוד מעייף. כוס של שתי פרוסות לחם, ארבעה עד שישה גם חלבון. בקיצור, כל אותן קבוצות מזון שדיברתי עליהן קודם, קטניות, ירקות, פירות, גנים, אגוזים וזרעים, הן כולן מקורות לחלבון, וקל מאוד להגיע בצורה הזאת לצריכה המינימלית הנדרשת, או יותר מזה. אז אם נסכם, טבעונים עומדים בהמלצות לצריכת חלבון, בעוד שהאוכלוסייה הכללית צורכת כפול. לטבעונים חסר ברזל. מיתוס ארבע. אז איפה יש יותר ברזל? בעוף או בקטניות? אז בתכלס כוס אחת של קטניות מבושלות, מכילה שלושה עד חמישה מיליגרם ברזל, שזה שווה ערך לארבע רגליים של עוף או לחצי קילו של חזה עוף. לא בדיוק כמות שהיא סבירה או מומלצת למישהו לצרוך אותה. בקוסט כזאת יש בערך גם אותה כמות כמו ב-200 גרם של בשר בקר, שזה בעצם אומר שהם בערך אחד לאחד מבחינת הכמות. זה שווה ערך גם לארבע ביצים או לעשרה ליטר חלב. בקיצור נראה לי שקטניות זה מקור לא רע בכלל לברזל ובטח לא פחות ממוצרים מהחי. מה שכן לגבי ברזל מהצומח זה ש... Uh, ברזל מהצומח הוא שונה מב, מברזל שמגיע מבשר של בעלי חיים. Uh, בס, הברזל שיש בבשר בבעלי חיים uh, נספג יותר בקלות מאשר ברזל מהצומח, uh, אבל uh, בגלל שהוא נספג uh, בקלות, הוא גם קשור למחלות לב, לסוכרת, לסרטן המיע גס, פשוט בגלל שברזל הוא חומר שהוא מחמצן. אם יש את הנושא הזה של נוגדי חמצון שיכולים למנוע מחלות, אז ברזל, כשהוא נמצא בעודף, הוא יכול uh, בדיוק לגרום לנו לאותן מחלות. ברזל מהצומח, הוא יכול להיספג, אבל הוא צריך איזושהי עזרה מאיתנו. מה זה אומר לעזור לברזל להיספג? לעזור, בעצם לשלב בארוחה שלנו ירקות או פירות טריים, יכולים לשפר את ספיגת הברזל, ובאופן כללי זה דבר שהוא מומלץ, ולהימנע מצריכת קפה, תה או קקאו בצמוד לארוחות, חצי שעה עד שעה לפני ואחרי. בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים להימנע מאנמיה, הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות זה להיוולד זכרים. כי מה לעשות, נקבות מאבדות דם פעם בחודש, וזה מאוד מאוד משמעותי. אה, ולכן נשים אה, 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 נקבות זקוקות לכמות כפולה אה, מזכרים אה, של ברזל. אה, וזה אומר בעצם שהכללים שדיברתי עליהם הם רלוונטיים במיוחד למי לא, אה, אה, מאיתנו שמאבד את דם פעם בחודש. זה אומר באמת לא יותר, טיפה יותר להקפיד על התונה ועל מזונות עשירים בברזל, שזה באמת... קטניות, גנים מלאים, טחינה, אגוזים, ולהשתדל באמת לשלב בארוחות שלנו ירקות או פירוטוריים והימנעות מקפה, תה וקקאו. במילת הצורך לפעמים צריך לקחת תוסף של ברזל, אבל זה לא קשור בכלל לצונן, זאת אומרת זה באמת הרבה פעמים עניין פשוט של עיבוד מוגבר של דם במחזור. בסופו של דבר, לגבי צמחונים, וטבעונים לא נמצא שהשכיחות האנמיה שלהם היא גבוהה יותר מאשר זו שבאוכלוסייה הכללית, כך שזה באמת לא, זה פשוט פחד שאין לו בסיס. מיתוס חמש, טבעונים אוכלים רק פחממות, זה משמין. אז לגבי טבעונות והשמנה, לפי כל, כל המחקרים שנעשו נמצא שבעצם טבעונים בדרך כלל הם אלה שה-BMI, המשקל שלהם, הוא הנמוך בהשוואה לאוכלי קול או גם לצמחונים. למעשה בחלק מהמחקרים מראים שהטבעונים הם היחידים שנמצאים בכלל במשקל תקין. זה בעיקר במחקרים שנעשים בארצות הברית, ששם באמת בעת ההשמנה היא אולי החריפה ביותר בעולם. אבל גם המחקרים שנעשו בבריטניה או, או במזרח נמצאו ממצאים דומים. וטבעונות גם נמצאה כיכולה לסייע בירידה במשקל. אם נחזור לנייר העמדה של ה-A&D, האקדמיה לתזונה ודיאטה, מדברים על זה שהמחקרים מראים ששימוש בדיאטה צמחונית, לטיפול בעודף משקל, הוא יעיל ועשוי להביא לתוצאות טובות יותר מאשר תזונה אומניבורית. אבל כן צריך לבוא ולשים את זה כאילו רגע על הקרקע, ולדבר בכל זאת על מה, מה עם הפחמימות, כי זאת אומרת, זה לא שטבעונים באמת נמנעים עם פחמימות, אבל כשאנשים מדברים על פחמימות, בהקשר של השמנה, הם מדברים באמת על צ'יפס, מלאאוואך, בורקסים, כל מיני חטיפים למיניהם, כל, כל מיני דברים כאלה שהם בהחלט טבעוניים, זה לא שאנחנו יכולים להימ, להימלט מזה. ובאופן כללי, כיום יש שפע אדיר של ג'אנק טבעוני, כך שזה לא משהו שאנחנו יכולים להגיד שהוא לא קיים בצורה טבעונית ב, בימינו. ולפעמים גם אנחנו בתור... טבעונים פעילים עם הזכויות בעלי חיים ואנשים שלעיתים גם דואגים קצת לבריאות שלנו, כדאי כן להסתכל על עצמנו ולבדוק רגע מה אנחנו אוכלים והאם זה בכלל קשור להמלצות התזונתיות, אותה צלחת שהוזכרה פה שוב ושוב. ובאמת תזונה, תזונה טבעונית מאוזנת היא תזונה מאוד מאוד מגוונת ויש לנו שפע של דברים לאכול שהם לא ג'אנק פוד והם לא פחמימות ריקות. ופשוט אני רק רוצה להזכיר לכם את העובדה הזאתי. אז אם נסכם, לגבי אכילת פחימות, תזונה טבעונית מאוזנת ומגוונת מבטיחה שמירה על משקל תקין ויכולה גם לסייע בירידה במשקל. מיתוס 6, סויה זה מסרטן/מסוכן סלש לילדים/מהונדס. סלש מעודש. יש, לא יודעת, יש הרבה מאוד דברים שאומרים על סויה. אז לגבי סויה כדאי להכיר את האיזופלבונים, שמוכרים יותר בשם שלהם פיטואסטרוגנים, למרות שזה מונח לא כל כך מדויק. פיטואסטרוגנים זה בעצם חומר צמחי שיש בסויה וגם במזונות אחרים מהצומח, וזה חומר שמשמש את הצמחים לצרכים שלהם, והוא דומה מבחינה כימית ברמה מסוימת לאסטרוגן, אבל זה לא אסטרוגן. Uh, מדובר בחומר צמחי שכאמור ההשפעה uh, שלו על, על הגוף האנושי היא, uh, היא די מינימלית עד לא קיימת, תלוי uh, לגבי איזה איבר uh, בגוף אנחנו מדברים. Uh, אסטרוגן זה חומר שיש אותו במזון מהחי, יש אותו בחלב, בבשר uh, ויש אותו גם במאה התהום שלנו, פשוט כאילו מחלחל מה מהצועה של הפרות uh, למאה התהום של כולנו, כך שכולנו חושפים בעצם לאסטרוגן באסה. אבל זה לא, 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 המקור העיקרי של אסטרוגן הוא בהחלט לא פיטואסטרוגנים. וסוליה נמצאה כיכולה לסייע במניעה של סוגי סרטן מסוימים. אם זה סרטן השד, סרטן ההרמונית או סרטן רירית הרחם, זה נגיד סרטנים המרכזיים שנמצאה קשורה במניעה שלהם, או בחוסר השפעה מוחלט, לא, לא לפה ולא לשם. Uh, וארגון הסרטן האמריקאי בעצם באמת מזכיר אותה בתור כל, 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 כל ההתייחסות שלו לגבי סויה uh, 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 זה שבעצם זה באמת יכול להוות מקור מצוין לחלבון ושחבל שאנשים לא uh, מפחדים כל כך מסויה. Uh, ומה לגבי התפתחות מינית מוקדמת? אין שום הוכחה שצריכה יומיומית של סויה כחלק מתפריט מגוון משפיעה על מערכת המין. Uh, אם נמצא משהו, זה uh, uh, בקרב uh, ילדות ביפן, uh, שנמצא שצריכה uh, uh, גבוהה של טופו uh, uh, בגילאים צעירים, uh, מנע ארצות ארצות בגילאים מבוגרים. זה אולי הקשר הכי קרוב שאיך אני יכולה לחשוב למערכת uh, המין. וסויה עם מקום מעולה לחלבון, סידן, ברזל, אז באמת חבל שאנשים uh, ששוקלים טבעונות, לא יתנסו בשימוש בסויה ובטופו, כי זה גם באמת דברים שקל לעבוד איתם וחבל שאנשים יוותרו עליהם. ולגבי ההכנסה הגנטית, אז כמעט כל המוצרי סויה בארץ לא מהונדסים, אם זה חלב סויה של תנובה או של אלפרו, או כל המוצרים של גרין, של שופרסל, טופו טי, כמעט כל סוגי הטופו. Uh, ממש נדיר למצוא דברים שהם uh, מהונדסים. Uh, עכשיו, בגדול אין כאן הוכחות uh, לנזק כלשהו בצריכה של מזון מהונדס. Uh, בטח שלא כשאנחנו מושווים את זה לנזקים שכן נמצאו בצריכה של בשר נניח. Uh, אבל מהניסיון שלי, אנשים שאני נגד נזקה גנטית זה אנשים שזה משהו מאוד רגשי ועמוק אצלם, ואין טעם בכלל שלנו בתור אנשים שבסך הכל מנסים לקדם uh, תשונת, uh, שאנשים באמת יצרכו סויה. Uh, כחלק מהתפריט שלהם, אין סיבה להיכנס איתם לוויכוח הזה בכלל, כי הוא פשוט לא רלוונטי אה, לעניין שלנו. אז פשוט לבוא ולידע אותם שבאמת רוב המזון שהם יצרכו, אה, אין סיבה שהוא בכלל יהיה מונדס אה, ברמה כלשהי. אז אם נסכם לגבי סויה, אה, סויה לא מסוכנת, מכילה רכיבים חיוניים, ואפילו יכולה לסייע בירידה בסיכון אה, לסרטן וגם אה, למחלות לב. מיתוס שבע. זה לא טבעי, צריך לקחת תוספים כל החיים. אז למה טבעונים חייבים לקחת ב-12? Uh, הוויטמין הזה אמור uh, uh, להגיע uh, מחיידקים שנמצאים בקרקע. זה, זה בעצם, uh, אין בעל חיים עילי uh, שיכול לייצר בעצמו את הוויטמין. Uh, ולכן uh, בעצם אבות אבותינו, המקור המרכזי שלהם ל... ל ויטמין הזה היה זה שהם אכלו אוכל מזוהם או שטו מים מזוהמים, מים מבארות מבער, שלא עברו טיהור, אבל הם גם חלו בדיזיטריה, כולרה, בכל מיני מחלות שאנחנו ממש לא רוצים לחלות בהן. ואנחנו בתור נשים בעולם המערבי, אז לכן לא חשופים למחלות האלה, אבל איבדנו את המקור הכי טבעי לוויטמין הזה. ככל הנראה במזרח, ב... הודו למשל, שבו צורכים מעט מאוד בשר, אז uh, uh, המקור המרכזי של המים המזוהמים שהם שותים. Uh, ולגבי בעלי חיים, אז uh, בעלי, בעלי חיים, uh, גם הם לא בדיוק אוכלים אוכל מטוהר uh, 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 או נקי במיוחד, אז כנראה שהמקור המרכזי שלהם לויטמין, הוא באמת ה, uh, העובדה הזאת, העובדה שהם פשוט מתבוססים בצואה של עצמם. Uh, כן, יש מקרים מסוימים שבהם נותנים להם... Uh, תוספים של הוויטמין הזה, אבל אני לא יכולה להגיד שזה איזשהו משהו גורף. אישית, אני לא ממליצה להשתמש בזה בתור טיעון, כי אני לא חושבת שהוא פשוט נכון מספיק, לפחות לא בישראל. בסופו של דבר, אנחנו כטבעונים, אנחנו חייבים לקחת B12. ויטמין B12, מחסור שלו יכול לגרום לנזק למוח שלנו ולמערכת העצבים שלנו. זה דברים שאנחנו לא רוצים לשחק איתם, זה לא שווה את הניסויים האלה שאנשים עושים בעצמם בגלל שהם מתבאסים מהקונספט של לקחת תוסף. אז כן חשוב ש... תיקחו אותו, לא צריך לקחת אותו כל יום, מספיק פעמיים שלוש בשבוע. אפשר לקחת את הסוג הכי סטנדרטי שיש בכל סופר פארם או חנות הטבע שקרובה אליכם. ממש אין סיבה לקחת איזה סוג יוקרתי במיוחד. ועוד משהו שכדאי לחשוב עליו בהקשר הזה, זה שהתוסף הזה בעצם, איפה הוא מגיע? הוא מגיע מאותם חיידקים. בעצם, במידה מסוימת אפשר לומר שזו הדרך הכי טבעית לצורך את הוויטמין הזה, כי פשוט... ישירות דרך החיידקים ולא דרך בעל חיים אחר שצורך את החיידקים האלה דרך הצואה של עצמו פחות או יותר. לגבי תוספים אחרים, אין סיבה ליטול תוספים נוספים בתור טבעונים. יש גישות שונות בנושא הזה, יש אנשים שכן יגידו שצריך לקחת איזה שהם תוספים אולי בתקופות מסוימות, הריון או דברים כאלה. אבל זה ברמת ההמלצה הגורפת, הוויטמין היחיד שאנחנו בתור טבעונים צריכים לצרוך, זה מהחוץ, זה ויטמין B12. אז אם נסכם, צריך לקחת ויטמין ספציפי, B12, שמיוצר מחיידקים, שזה המקור הכי טבעי לוויטמין הזה. אז מיתוס 8, אי אפשר להיות ספורטאי או ספורטאי טבעוני. אז יש שורה ארוכה של ספורטאי צמרת ברחבי העולם שהם אה, אה, טבעונים, אה, מעיקר לואיס, דרך אה, כל מיני אלופי, אה, אה, אלופים בהרמת משקולות מכל מיני סוגים, אה, אה, מתאגרפים, בודי בילדרים, אצני אה, מרתון, אה, באמת אה, אה, זה לא משהו ש, שצריך אה, למנוע מאיתנו. וצריך להבין לגבי אה, אה, ספורט ו, ובניית שריר אה, ותזונה, אה, שיש על זה באמת מיתוסים נורא אה, מפוקפקים לגבי כמות החלבון שצריך לקחת בשביל, אה, צריך לצרוך בשביל לבנות שריר. אה, ובאמת יש הרבה מאוד מתאמנים שנמצאים באיזה... מרדף אחר כמות החלבון שהם צורכים אחרי האימון שלהם וצורכים באמת כמות עתק של טונה או של ביצים או דברים כאלה ואין לזה באמת סיבה או גיבוי אמיתי בספרות. בפועל חלבון זה באמת אחד ערוברים שחשבים לנו לבנייה של שריר אבל הוא ממש לא הדבר היחיד. נוגדי חמצון למשל שיש בשפט ובמזון מהצומח זה דרך, מהירה ו... דרך טובה להתאוששות מהירה של השריר. Uh, ובתור uh, טבעוני מה שאנחנו אמורים לאכול אחרי אימון של כוח, זה בסופו של דבר ארוחה שמכילה קטניות, גנים וירקות. וחשוב גם לעשות בו איזושהי הפרדה, זאת אומרת, אם את הולכת לחדר כושר שלוש פעמים בשבוע, זה ממש לא אומר בהכרח שאת צריכה עכשיו uh, להיות באיזה מרדף uh, משוגע אחרי uh, חלבון, אין לזה באמת uh, uh, משמעות כזאת uh, גבוהה. Uh, בסופו של דבר, רוחות נגיד שהן נחשבות לטובות ומאוזנות לאחרי, לאחרי אימונים, יכול להיות סלט ירקות עם הרבה גגי חומוס בפנים, מקושקשת טופו עם ירקות, קציצת עדשים עם לחמנייה וירקות, משהו, משהו ברמה הזאת. שוב, ארוחה זה סך הכל די סטנדרטית, לא איזה משהו מיוחד. ואם נגיד אתם מתקללים באיזה ספורטאי צמרת או משהו כזה, שהם, או אנשים שתופסים את עצמם כספורטאי צמרת, אז יש כיום לא מעט דיאטניות uh, שמתמחות בתזונת, uh, דיאטניות טבעוניות שמתמחות בתזונת ספורט, ובהחלט אפשר לקשר uh, אנשים כאלה עם, uh, עם, ספורט, עם uh, דיאטנית כזאת, ובאמת זה לא משהו שאמור להפריע במעבר לטבעונות. Uh, ותזונה טבעונית מתאימה גם לספורטאים, וכולל לאימוני כוח ובניית שריר. מיתוסטיישה, אי אפשר להיות טבעונית בהיריון, זה מסוכן לילדים או לנוער. אז פה כדאי לחזור לנייר העמדה של A&D. הם מדברים על זה שתזונה טבעונית או צמחונית שהיא מתוכננת כראוי, היא מתאימה לכל שלבי החיים. ויש לנו אבל כן כמה דגשים שכדאי לדעת אותם כשאנחנו מדברים עם נשים בהיריון או עם הורים לילדים קטנים. Uh, קודם כל, בדרך כלל כדאי לאנשים כאלה לעבור לטבעונות בהדרגה ולא באופן uh, חד מדי, כי אלה שלבים קריטיים של uh, גדילה של עובר או של הילדים. Uh, כדאי להמליץ, uh, כיום יש uh, באתגר 22, יש מסלול uh, מותאם להורים, uh, אז פשוט uh, כדאי להם uh, להיכנס אליו. ובדרך כלל כדאי להם גם להגיע לאיזשהו ייעוץ תלונתי uh, לפחות פעם אחת עם דיאטנית שמתמחה בנושא. Uh, קודם כל, כאילו, יש כמה סיבות שאפשר uh, להגיד למה אני באמת יותר זהירה עם, uh, עם הקבוצות uh, אוכלוסייה האלה. Uh, קודם כל, יש להם באמת uh, דרישות תזונתיות uh, מוגברות וייחודיות, uh, אם זה נגיד כמות יותר גבוהה של uh, חלבון או של מינרלים. Uh, יש פחות מידע בתחום הזה, בסופו של דבר, ולכן אני ארצה לעשות איתם פיינטונינג כדי לוודא שהם um, באמת uh, צורכות תזונה uh, uh, מיטבית. וגם צריך לזכור, אלה שלבים שמפעילים המון המון לחץ מהסובבים לחזור לאכול בשר. בדרך כלל, כאילו, כל הנשים בעריון שיצא לי לדבר איתן, או נשים לילדים, או חוגים לילדים, שהן טבעוניות חדשות, אז הן מדברות על זה שתמיד הסבתא, החמות, הלא יודעת מה, כולם מציקות להן לחזור, בסדר, כשהם יגדלו, אז זה בסדר להיות טבעונים, אבל זה מסוכן לעשות את זה בשלבים האלה. וזה גם באמת אנשים שאין להם כל כך עם מי להתייעץ על התזונה. אם בדרך כלל אמא תשאל את אמא שלה מה לשים במרק לתינוק שלה כשהוא בן שבעה חודשים, והיא תגיד לו לדחוף פנימה עוף ולטחון אותו, אז היא לאו דווקא תדע להגיד לו במקום זה לשים עדשים. היא תגיד לו, מה? אתם מסכנת את הילד, תדחפי לו עוף למרק. וכיום יש לנו באמת את הכלים לעזור לאמהות עובדות עצות כאלה ולסייע להן במצב הזה. לגבי נוער, אז נוער טבעוני לפי, שוב, נייר העמדה של A&D, אז הוא נמצא בסיכון מופחת לעודף משקל ולהשמנה, ובדרך כלל הם גדלים להיות מבוגרים במשקל תקין, ולכן בסיכון מופחת לפתח מחלות נלוות. Uh, נמצא שילדים uh, צמחונים וטבעונים uh, צוחים יותר יקות ופירות ופחות uh, מבדיקים בג'אנק פוד. Uh, ובאמת אכילת, uh, לפי נייר העמדה, אכילת תפריט uh, uh, צמחוני מאוזן בשלבים קדמים בחיים יכולה לבסס הרגלי אכילה בריאים לאורך כל החיים. אז אם נסכם uh, לגבי האם אפשר או אי אפשר להיות טבעונית uh, בהיריון או בתור ילדה או נערה, אז אפשר בהחלט, אבל כדאי לקבל עזרה, ויש את מי, ש... מי שיעזור לאנשים כאלה. מיתוס עשר, ניסיתי טבעונות, אבל... כולנו מכירים את כל האנשים שמספרים לנו שהם ניסו טבעונות, אבל אז הם הרגישו חלשים, או שהם רזו נורא, או השמינו נורא, או שכשהם, אם הם לא אוכלים בשר אז מתעלפים, או שהם ניסו את זה והיו נורא רעבים כל הזמן. זה בדרך כלל אנשים ש... כאילו, יש כמה דברים שכדאי לבדוק עם אנשים כאלה. קודם כל, לבדוק כמה זמן הם ניסו. האם הם באמת ניסו לאורך יום, ניסו לאורך שבוע, ניסו לאורך חודש? הרבה פעמים נגלה שהם לאו דווקא באמת ניסו את זה ברצינות. וכדאי לבדוק גם מה הם בדיוק... מה, כשהם, אם הם ניסו, אז מה בדיוק הם אכלו. Uh, ולבדוק אם הם, אם הם לא אכלו מספיק באמת קטניות או סויה או סייטן, אז יכול להיות באמת שהם הרגישו את התחושת רעב הזאת. Uh, לבדוק אם הבן אדם הזה ישתתף באתגר, uh, כי האתגר הוא כלי מצוין בשביל טבעונים חדשים uh, להתנסות בטבעונות בצורה uh, uh, נכונה, uh, ולהציע להם ייעוץ uh, אצל uh, דיאטנית, כי חבל שהם יוותרו על הטבעונות, uh, רק בגלל שבאמת היה להם טיפה קשה בהתחלה. עוד אופציה זה לעבור באופן הדרגתי לטבעונות, לא לעשות את זה ביום, ביום, ביום אחד, אלא פשוט לנסות להפחית לאט לאט את צריכת המזון מהחי. גם פה יש לנו מסלול באתגר, מסלול מעיפים את העוף, שמיועד בדיוק לאנשים כאלה. אז בסופו של דבר, תזונה טבעונית היא מתאימה כמעט כמעט לכולם. לפעמים צריך קצת עזרה בהתחלה. ויש, שוב, יש מי שיעזור. זה מסובך וצריך לבשל מלא. אז באמת, גם פה, בעיניי, זה סוג של, של מיתוס שנובע מזה שכשעושים שינוי כלשהו, שינוי דרמטי באורח החיים שלנו, אז בהתחלה זה קשה, מה לעשות? בהתחלה צריך איזשהו שלב התחלתי כזה של... לחפש באמת בסופר ולהסתבך עם עצמך ומה בדיוק לקנות וכל מיני דברים כאלה. אבל שוב, יש לנו את האתגר, זה אנשים שבאמת הם קלאסיים פשוט להעביר אותם לאתגר ושיעזרו להם משם. ובאמת אחרי התקופ... התקופת הסתגלות הזאת עם, עם חומרי גל... גלם ועם קיצורי דרך, אז זה פשוט כמו כל אורח חיים אחר. מיתוס 12, טבעונות זה יקר לאללה. אני חושבת שהמיתוס הזה נובע יותר מהכל מזה שאנשים לא יודעים מה טבעונים אוכלים. הם רואים בסופר את החלב סויה, רואים שהוא יקר בחמישה שקלים יותר מהחלב הרגיל. שלא לדבר על הגבינות הצהובות נניח, שהן עולות פי שלוש. ובאמת אין מה לעשות, המזון המעובד, התחליפים, כל הדברים האלה שקונים בעיקר בחנויות טבע, הם באמת יותר יקרים. אבל צריך לזכור, המזון הטבעוני הבסיסי הוא הרבה הרבה יותר זול מכמעט כל סוגי המזון מהחי, וברור, והוא גם הרבה יותר טוב לגוף, מה שאומר שאנחנו מקבלים... מזון איכותי ובריא ומאוד מאוד בזול. ושטבעונים בפועל, אני יכולה לפחות להעיד על עצמי או על הרבה מאוד מהחברים שלי, בפועל את רוב הקניות שלהם הם עושים בשוק ובסופר כמו כל שאר האנשים. הולכים בחנות טבע כדי לקנות איזה כמה דברים מאוד ספציפיים שהם יותר זולים שם. ושזה גם מין משהו שלומדים עם הזמן, מה לקנות איפה בשביל... לקנות בזול. ואם מסתכלים באמת על הסלמזון הטבעוני, אני יכולה להגיד שערכתי השפעות כאלה, בסופו של דבר הסלמזון הטבעוני הבריא הוא הרבה יותר זול בהשוואה לסלמזון בשרי. פשוט בגלל שקטניות הן הרבה הרבה יותר זולות. אז מיתוס 13, לטבעונים חסר סידן. אז יש לא מעט מקורות טבעוניים לסיד, לסידן, אם זה טופו, טחינה מסומסום מלא, שועית לבנה, שקדים, ירקות שונים כמו ברוקולי וכרוב, שועית ירוקה, פירות כמו תאנים ותפוז, וגם סייטן שהוא פשוט מועשר בסידן. אבל מה שחשוב באמת לדעת לגבי סידן זה שאם אנחנו מדברים על בריאות העצם, יש הרבה מאוד גורמים שמשפיעים על בריאות העצם. סידן הוא אחד מהם, אבל יש המון המון שחקנים במשחק הזה. ובגדול יש גורמים שיכולים להחליש את העצם, כמו עודף במלח, גיל, ככל שעולים בגיל אז העצם שלנו מתפרקת יותר ויותר, עישון וכל מיני חומרים שיכולים לעכב את הספיגה. ויש לנו גורמים שמחזקים את העצם. Uh, שהמרכזי uh, שבהם זה ויטמין D, uh, ויטמין שכיום uh, חסר, uh, חסר לרוב האוכלוסייה המערבית uh, כי המקור שלו הוא בעיקר uh, אור השמש, שאנחנו לא נמצאים בו. Uh, אם זה חלבון, ובדגש על חלבון מהצומח, uh, שיכול לסייע בחיזוק העצם. Uh, פעילות גופנית, uh, פירות וירקות שונים. שמכילים ויטמין C, אשלגן, מגנזיום, ויטמין K וגם סידן. סידן הוא עוד שחקן, אבל כמו שאתם יכולים להבין, יש הרבה מאוד גורמים אחרים. אם נסכם, אם אוכלים מסוד... מאוזן, טבעונים שאוכלים מאוזן, לא חסר להם סידן ויש הרבה מאוד גורמים אחרים שיכולים להשפיע על העצם. והדבר האחרון זה לא לשכוח את העוף, שזה לא מיתוס, אבל זה משהו שחייבים לדבר עליו כשעושים הרצאה לתונה. אז צריכת הבשר עוף לנפש בישראל היא הגבוהה ביותר בעולם המערבי. וזה משהו שאני חושבת שאנשים לא מספיק, הרבה פעמים בגלל שטבעונים נורא נורא להוטים אפשר לדבר על הביצים והחלב, הם לא מספיק מדברים על הבשר, שזה מרבית בעלי החיים שמתים בישראל. ויש כמה נקודות שכדאי לדעת ולהכיר לגבי עוף. Uh, אחד זה לגבי הדברים שעוף מכיל, uh, הוא מכיל את אותה כמות קולסטרול כמו שיש בסטייק, כך שזה לא באמת מקור uh, אנשים שצריכים להפחיד את צריכת הקולסטרול בתזונה שלהם, uh, להחליף את הבקר בחזה עוף לא יעזור להם. Uh, יש בו את אותה כמות <coughs> מלח כמו בבמבה, פשוט בגלל שממליכים את, את הבשר, uh, מצפים אותו במלח לא במשך שעה כדי שהוא uh, uh, יוציא את כל הדם. אבל המלח נשאר, והוא מכיל מעט מאוד ברזל, כפי שראינו קודם. עוד דברים, עוף, בגלל תנאי הגידול ותנאי ההובלה, הוא מכיל שאריות של צואה. זה ראינו היטב בתחקירים שהיו לאנונימוס לפני שנה וחצי, שבעצם מדברים על זה ששאריות של צואה זה המזהם המרכזי שיש על גבי עוף, ולכן גם מוצאים עליו כמויות מאוד גבוהות של חיידקים שהם מקורם בצואה, אם זה איקולי, קמפילובקטר, סלמונלה, כולם חיידקים מפוקפקים למדי, וזה חיידקים שהם במיוחד מסוכנים לנשים בהיריון, לילדים קטנים ולקשישים, זה אוכלוסיות שזה ממש גם יכול ממש להרוג אותם. וחוץ מזה, החיידקים האלה בדרך כלל הם גם יש להם שיעור גבוה של עמידות לאנטיביוטיקה. בגלל השימוש בזרזי גדיל האנטיביוטים, החיידקים האלה מפתחים, מפתחים עמידויות גבוהות לאנטיביוטיקה. עוד נושא, העיבוד הגנטי שאנחנו מכירים אותו בהקשר באמת של הסבל של בעלי החיים, יש לו גם השלכות תזונתיות. אם זה עלייה בשיעור השומן הרבוי בבשר לאורך, לאורך השנים, בערך פי שלוש, בעיקר ברגליים, במה שנקרא פולקה, ואם זה כל הנושא של המוגלה וכל מיני מחלות שמוצאים בעופות, שבעצם גורמות לזה שבעצם כל האיברים הפנימיים שלהם נתמלאים בכל מיני עיוותים שונים שהם ממש... דלקות שבעצם המשמעות שלהם היא פשוט הרבה מאוד מוגלה שהיא מסתובבת שם, לא דבר נעים במיוחד. וכדאי להכיר את המסלול של, של, של אתגר 22, את המסלול מעיפים את העוף, שהוא מסלול שמוכוון לאנשים שבתור התחלה רוצים להוציא את הבשר העוף מהצלחת שלהם.